עכשיו בדיגיטל של 103 FM. בן וינון. בקיצור. אחת. אתה מבין מה אני אומר? שאייזנקוט מדבר על אזור ג'נין כמודל, אז אני באמת, אני בשוק. יכול להיות שלא הבנתי נכון. אתה דיברת עם אייזנקוט, תגיד לי על מה הוא מדבר. אני לא מבין, כאילו, מה, לא ברור שזה מורסה שתתפוצץ לנו בפרצוף הדבר הזה? מה שברור זה שהאזור הזה הוזנח שנים ארוכות בתקופת, אתה יודע מי, ובשנה, בשנה, כמה זמן זה כבר, מאז שובר גלים, צהל מטפל בו כל לילה. ויש גם מאמץ גדול, טל לברם דיבר על זה, רמז על זה, לנסות להפריד בין שכם לג'נין, שזה לא יזלוג מג'נין לשכם, כי את שכם אנחנו לא רוצים לצרף למעגל הזה. לא, אני שואל לגבי אייזנקוט. זה תשמע, זה מאוד מורכב. אייזנקוט לא חושב שצריך להחזיר עכשיו מטר לאף אחד. הוא כן חושב שכשאתה משפר את המצב של הפלסטינים, אפרופו תוכנית קלקיליה, שבזמנו הביא ליברמן לקבינט, עם אזורי תעשייה ופארקים ולונה פארק והכל, אתה רואה שהדבר הזה משפיע על האינסנטיב שלהם לעשות בלגן ולחזור לתקופת האבן, אבל זה לא שיחה לעכשיו. מה לא? יש פה דבר עקרוני. יש פה דבר עקרוני בין הכוחות שמבינים, שנוכחות בשטח ויישובים בשטח ונוכחות של צהל שומרת על הביטחון, מה שאפשר לעשות, מה שנקרא לקסח את הדשא, כל הזמן להיות בשטח, לבין אזורים כמו רצועת עזה שיצאנו, או אזור ג'נין שיצאנו ופינינו יישובים, שמתפוצצים לנו בפרצוף. הרי זה לא סתם שג'נין הפכה להיות המורסה הזאת. זה לא קורה סתם, לכן מדהים אותי, מדהים אותי שאייזנקוט מדבר על אזור ג'נין כסוג של מודל, כאילו עולם הפוך ראיתי. טוב, אייזנקוט היה מפקד יהודה ושומרון באינתיפאדה השנייה. אייזנקוט היה רמטכ"ל כשהדבירו את גל הסכינים בפעם הקודמת אצל נתניהו, ואני סיימתי עכשיו עם אייזנקוט. שתיים. יש אתמול סקר גדול בערוץ הכנסת עם פעם ראשונה שוויון בין הגושים, 57-57, ליכוד 32, יש עתיד 26. לא היה דבר כזה עוד. נו באמת. אי אפשר לכל נו באמת, ינון, בחי, באת לעבוד הבוקר. נו, הבאת לא, איזה מה? סקר, לא, אני הבאתי, ערוץ הכנסת הביא, אני לא מביא כלום. הבאת איזה סקר, מי עשה את הסקר? לדעתי המכון של מעריב, פאנלס פוליטיקס. נו בסדר, אותו מכון, אז פה זה סקר, אז איך זה תוצאות שונות? אז איך במעריב יש 59 ופה 57? תשאל את מנחם לזר, הוא סוקר מצוין. בוא, בסדר, אוקיי. לא, כשהתוצאה טובה לך של אותו סוקר, אתה מביא אותה. כשאני מביא את הסקר האחרון של אותו סוקר, אגב, אחלה סוקר, אנחנו עובדים איתו שנים, אז נו באמת, טוב, אתה יודע, רגע, סבבה. רגע, אבל נו, באמת. בערוץ הראשון זה עלה הגוש עלה מ-59 ל-60 מנדטים. ואצל מומו פילבר זה 61 מנדטים. אני, עדי מדינה, אני לא מתעסק. עדי מדינה, זה משנה לך אם הוא היה, זה משנה אם הסוקר היה, הוא עד מדינה או לא. ינון, היום זה היום שאתה מתייחס לסקרים, או היום שאתה לא מתייחס לסקרים, שאני אבין. אני מתייחס, אנחנו לפני בחירות, בואו נעשה רגע סדר, אתה היית מביא לי כל השנה וחודשיים ושלושה של הממשלה סקרים, ואמרתי לך, א', תביא, ב', כשיהיו בחירות נדבר. מה זה יש בחירות? אני מתייחס לסקרים. עכשיו, כל הסקרים שציטטת עכשיו, סבבה. האחרון מאתמול מדבר על 57-57. לא, האחרון מאתמול, האחרון מאתמול זה ערוץ אחת, לא? אני ראיתי אתמול. ערוץ אחת היה האחרון אתמול. אז אני לא ראיתי אתמול, ואם יש, תביא אותו, אין בעיה. לא ראית או לא ראית, אני אמרת האחרון, אז אני אומר לך, האחרון אתמול, זה של ערוץ אחת, ולא רק שהוא קיבל 60 מנדטים, המגמה היא עלייה, גם במעריב המגמה היא עלייה מ-58 ל-59, גם אצל מומו פילבר המגמה היא עלייה מ-60 ל-61, גם בערוץ 11 המגמה היא עלייה מ-59 ל-60, המגמה בין היא עלייה במנדטים, לכן אני אומר, כל הנושא הזה של הסקרים, כשאתה נכנס אליו, בוא, לא הייתי חוגג את העניין הזה על איזה סקר בערוץ הכנסת, שיש שם השוויון בין הגושים, כן, יאיר לפיד יכול להקים ממשלה, איזה ממשלה הוא יכול להקים? איזה ממשלה הוא יכול להקים? אני חוזר ואומר, הסקר האחרון, לפחות שאני ראיתי, מדבר על מספרים שטרם ראינו. עכשיו, מכיוון שזה לא סוקר, אתה יודע, משוק הכרמל, אלא סוקר באמת של מערי ושל ערוץ הכנסת, ציינתי את המספרים, זה מאתמול. בוא נמשיך. שלוש. בוא תשמע איך הוא הבטיח, זה שהצביע בעד ההתנתקות, כן? איך הוא הבטיח אתמול שהוא הולך לבטל את מכון התקנים. מה, אתה נור מצוין, אבל המחיר יקר. אתה יודע למה? למה? מכסים.
ומכון התקנים. מכסים כבר הורדנו לא מעט, יש עוד מה לעשות. אני רוצה לשאול לך, כשמישהו מבשל בצרפת, שם יכולים לבשל בתנור, ופה צריך תקן מיוחד ואישור מיוחד לבשל באותו תנור? נכון, למה אפשר לבשל גם אצלנו? אתה יכול, אבל יש בעיה קטנה. התנור הזה צריך לעבור בדיקה במכון התקנים, אף על פי שבצרפת הוא כבר עבר את כל התהליך. צריך לעבור עוד תהליך במכון התקנים, וזה עולה לציבור המון כסף. אז אנחנו ביטלנו חלק מהתקנים, אבל אני הולך לעשות משהו הרבה יותר דרסטי. אני הולך לבטל את מכון התקנים הישראלי. מה שטוב לאירופה, טוב לישראל. נראה לך? עד משמעית. גם לי. ולכן מה שהתחלנו לעשות, אנחנו נשלים, נבטל את מכון התקנים. זה היה 347 שקרים ושרלטנות, בכמה זה יצא פה? דקה. למה? אחד, כבר ב-2016, תעשו גוגל, האיש הזה הבטיח לבטל את מכון התקנים. שתיים, אי אפשר לבטל את מכון התקנים, כי הוא עושה גם הרבה עבודה וולונטרית. שלוש, עכשיו אמרה יושבת ראש מכון התקנים, גלית אבישי בוויינט רדיו, לא יבטלו את מכון התקנים, יושב ראש האופוזיציה כנראה לא מעודכן ברפורמה ביבוא, כל הצעדים שביבי מדבר עליהם כבר קרו למעט ביטול המכון. למה כבר קרו? כי התקן של התנור, מה שהוא מדבר עליו השקרן, זה כבר נכנס למסלול הבינלאומי ב-1 ביוני, כי הממשלה הזו, כשהוא אומר, התחלנו והורדנו מכסים, הוא מתכוון לממשלה הזו, לא לממשלות שלו, זה כבר, אין תנורים במכון התקנים, 99% כבר הופרטו, וכל הדבר הזה כבר, הבן אדם, לא רק שהוא הבטיח את זה בעבר ולא קיים, הוא עכשיו לוקח את ההישגים של הממשלה הנוכחית, מנחס אותם לעצמו, וממשיך לשקר. גדול שרלטני ישראל מאז ומעולם. תודה. נו, באמת. נו, באמת. ציוץ של לירז שדה. נתניהו הולך לבטל את מכון התקנים. כך הוא אמר בתשדיר. אז למה לא ביטלת כשהיית בכיסא? כל סרטון כזה הוא בעצם מספר לי מה היה צריך לעשות ולא עשה. מוזר? אשמח להסבר. שוב, חברים, זה לא אני. זה לירז שדה, כן. הוא שהנחה את הליכוד טבעי. תראה, אחרי שהעלית פה את יואב יצחק ואת ברדוגו, אז לירז שדה זה קטן עליך. אני רק רוצה להגיד לך שמוטי בלוי שהעלית, להגיד שהוא בכיר ביהדות התורה, זה בערך כמו שאני אגיד שאתה בכיר בליכוד. למרות שאתה טוען שפעם היית בליכוד, אז יש לך קשר לליכוד יותר עם השמו שלבלוי הזה יש קשר ליהדות התורה, אבל בסדר. טוב שאתה לא מודד כמה הוא יהודי וכמה הוא מזרחי. אתה הרגולטור. לא, בעצם רק... לא צריך לבטל את מכון התקנים. הנה אני קורא, נתניהו, נבטל את התקן הישראלי ונפחית מחירי מוצרים, 7 במרץ 2016. אז בעצם הבנתי, ינון, נפל לי הסימון, זה דרמטי. אני יודע למה עכשיו הוא יכול לבטל את מכון התקנים, כי אתה מכון התקנים. נכון. יש לו אותך. 4. תגיד לי משהו, כן. אם אתה כל כך לא מאמין לאף מילה של ביבי ואי אפשר להאמין לשום הבטחה שלו, כן, אז תסביר לי למה בעצם אתה כל כך מתרגש מההבטחה שלו לבלז. א', אני לא מתרגש. לא? ב', לא. אני מתרגש מדברים אחרים. ב', ההבטחה שלו לבזי 3 מיליארד, ואני ממש, אתה יודע, אני מרים את הכפפה שהשלחת לרגליי. אני ממש מקווה שזה גורלה של ההבטחה הזו, יהיה כגורל כל שאר ההבטחות. אני שמח שאתה מסכים איתי שמדובר בשקרן שלא מקיים אף הבטחה. לא, לא, לא הסכמתי בקטנה, איתך. בקטנה, אוקיי, אז אתה לא מסכים לא, איתי. לא, לא הסכמתי איתך, אני רק שאלתי, אם אתה כל כך לא מאמין לשום מילה שלו, אז מה אתם בטנטרו מההבטחה שלו לבלז? אז אתה יודע מה? יש לי תשובה. למה אתמול גינסבורג לא הסכים להתחייב שהוא לא יעשה את אותה הבטחה לבלז? יש מה, לי זה כל כך, אחלה מה תשובה שבעולם. קודם כל, תכף אני אקריא לך, באמת שלחו לי עכשיו את הסקר של כאן 11, והוא גם מעניין. אבל התשובה היא האינסרט הבא של בחור בשם מוטי בלוי מראשי דגל התורה, שאתמול שאלו אותו, מה זה על מועלם הנהדרת בערוץ הכנסת, שואלת אותו, יש לכם הבטחה חתומה מנתניהו? אולי סרטון כמו הסרטונים שהוא השאיר גם לאבי גבאי? וגם לגדעון סער. אז תשמע מה אומר, מה עונה מוטי בלוי. אבל הוא נתן ערבות, הוא היה צד בהסכם, לא? הוא לא צד בהסכם, הוא לא חתום. לא חתום, אבל יש איזה מטריה. הוא קרא להסכם, נראה לי, בתקשורת. יש משהו חתום? לא, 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 לא. לקחו ממנו התחייבות... לא משנה, שני הצדדים יתחייבו זה לזה שלו. לא, מוטקה, האם צילמתם אותו? יש משהו, יש איזה סרטון, משהו? לא צריך. לא צריך, ברגע שהוא בידיים שלך לא צריך. זה הסיפור כולו, ברגע שהוא בידיים שלך. קודם כל, יש כבר קונצנזוס שמהבן אדם הזה,
שאסור לגעת בו במקל של 4 מטר בנושא הבטחות. צריך לקבל סרטון או ערבות בנקאית של איזה מיליארדר. אגב, גם זה לא עוזר. תשאלו את אבי גבאי, תשאלו את גדעון סער, אבל אומר מאוד קבלוי, הוא בידיים שלנו. זה הסיפור כולו מאזינון העיקרים. 3 מיליארד שקל ששווה הבטחה שלו לחרדים למנוע את הליבה מבלז, היא א' מהכיס שלנו, בית תגרום לקטסטרופה כלכלית, כי תעצור את הניסיונות האלה להחדיר ליבה לחרדים בלי שהם יפסיקו להיות חרדים. וכל הזמן שינון אומר על גינסבורג, הוא לא הבטיח, זה ממשלה הזאת הביאה את ההצעה. הממשלה הזו הביאה את ההצעה לבלז. וגימל, הוא בידיים שלהם. אני רק רוצה להגיד לך שמוטי בלוי שאלת, להגיד שהוא בכיר ביהדות התורה, זה בערך כמו שאני אגיד שאתה בכיר בליכוד. למרות שאתה טוען שפעם היית בליכוד, אז יש לך קשר לליכוד יותר ממה שלבלוי הזה יש קשר ליהדות התורה, אבל בסדר. טוב שאתה לא מודד כמה הוא יהודי וכמה הוא מזרחי, אתה הרגולטור. לא, בעצם רק... לא צריך לבטל את מכון התקנים, הנה אני קורא נתניהו, נבטל את התקן הישראלי ונפחית מחירים מוצרים, 7 במרץ 2016. אז בעצם הבנתי. ינון, נפל לי הסימון, זה דרמטי. אני יודע למה עכשיו הוא יכול לבטל את מכון התקנים. כי אתה מכון התקנים. נכון. יש לו אותך. נכון. מוטי בלוי הוא לא זה, והוא לא ההוא, ואתה לא יהודי, לא. וסבתא שלי לא מזרחית, אתה אמרת שהוא בכיר ביהדות ודודה התורה. שלי לא ישראלית. זה לא מכון התקנים, זה פשוט פייק. ואתה תחלק ציונים לכולם, ותקבע, הכל פייק. זה פשוט פייק, הוא לא בא קשר שלו ליהדות פה, התורה. כל מה שהקראתי פה, איך הגעת לזה שהוא בכיר ביהדות התורה? הוא אפילו התראיין אתמול בערוץ הכנסת כבכיר ביהדות התורה. זה שאתה לא יודע מי זה מי, אתה גם קבעת שיצחק שפירה לא ביהדות התורה ולא מקורב לאדמור. יצחק שפירה, עשית אותו, מה נגמר באמת עם המסע ומתן עם יצחק שפירה? הם מצטרפים לממשלה של לפיד? מה עם בנט? הממשלה ממשיכה, הכל טוב כאילו? אני אגיד לך ברמז, לא היית מקבל בונוס על שיחת הפתיחה הזו. אני חושב שאתה באת קצת עצבני, אתה קצת בטנטרום. לא, אני נולדתי עצבני, אבל בונוס, לא היית מקבל בונוס. יש לך איזה מידה של לחץ. ברגע שאתה מתחיל לקלל את נתניהו, אני יודע, אוקיי, הבן אדם ברצפה היום, השקרן, הנוכל, הזה, הזה, אני יודע, אוקיי, לא לקח את הכדור היום, המצב גרוע. בסדר. ואתה עם אייזנקוט, כן? טוב. זה הנושא הבוער של הבוקר. הבאתי טיעון על אייזנקוט. מה זה? לא התחלתי, לא קיללתי. טיעון. לא קיללתי את אייזנקוט. האיש שקרן, אני מציין עובדה, מה זה מקלל? ינון מגל ובן כספית, הפודקאסט. 5. בדר מוכתר נתפסה אתמול בערוץ 13, אומרת שהיא תשב רק עם נתניהו, ודבר שאתה הכי תאהב, הקלה החביבה עלינו, האם אורן בן אוליאל מהבלגן עם עומר אדם, בן אסולין, סליחה, אומרת, אני הכי ביביסטית, אמא לב ואבא לב. זהו. סתם, אני לא ידעתי מה היא מצביעה, אתה מבין? עכשיו אני יודע. ומה זה אומר שעכשיו, למה היה חשוב לך לציין? למה היה חשוב לך לציין שהיא ביביסטית? התעסקנו אתמול, שאלת אותי, שאלנו אחד את השני, היא אומרת את זה בקולה, הבאתי את זה. למה חשוב, למה זה חשוב שהיא ביביסטית? קודם כל, אם נחשוב על זה, אתה מנסה פה לצייר את ביבי כמחנה אמוני, אתם הולכים חסודים, אמרת והפלת אותי מצחוק, היא לבשה חוד דנטלי, ישראל כהן מעלה הבוקר שיאיר לפיד הלך למסעדת טרפה, אגב, אני סיפרתי לך פה שבשבתות לאיפה מירי רגב הולכת, כן, אפופו הצביעות, אז הבחורה הזו שאתה אפילו, כן, שכל הצניעות והמחנה האמוני והתורה והזה, ולא, אל תלמדו ליבה, אז בסוף הבחורה הזאת, שלי אין כלום נגדה, הייתה שיקורה. מתברר שהיא ביביסטית, זאת אומרת, בוא נאמר ככה, צדיקים גדולים אתם לא. הבנתי, כלומר, זאת אומרת, אתה אומר, חשוב לך להגיד שהיא ביביסטית, כדי להראות שהיא לא, מה, שהיא לא חרדית, שהיא לא ציונות דתית, שמה, לא. כאילו מה? כל אחד יגיע למסקנה שלו. התוכנית המלאה של ינון מגל ובן כספית. הלו. עכשיו באתר וביישומון של 103 FM. אוקיי. ובאפליקציות הפודקאסטים המובילות. תתרגלו.